קודם כל אני חייב להגיד איך שאני גאה לראות מה שאני רואה פה הערב. שיתוף פעולה בין בית שמש הוותיקה לגבעת שרת, כמה אוכלוסיות ביחד צועקים את הכאב שאנחנו מרגישים. אני הגעתי לבית שמש לפני 7 שנים, ובחודש השני פה אני שמעתי איזה רעש בחוץ ברחוב מעפילי אגוז. הלכתי שם לראות מה קורה, היה משטרה שם, ואני שאלתי מה קורה. השוטר אמר לי תברוח מיד עכשיו, אני אמרתי למה? הוא אמר שיש הפגנה על קברות משהו כזה, הוא אמר תברוח מיד, אני אמרתי למה? ופתאום גשם של אבנים זרקו עלינו מאיזה בניין, והנה ביד שלי האבן שהכה ברגל שלי. עליתי לארץ וקיבלתי אבן לא מערבי אלא מיהודי אחר, ואני אמרתי לעצמי שבאמת יש לנו בעיות עצומות פה וחייבים לתקן, אבל השבוע אנחנו ראינו איך שזה לא נוגע רק למבוגרים אלא איך שזה מביא נזק לילדים שלנו. כל הזמן אנשים שואלים אותי, דוב, יש לך כיפה שחורה, ציצית בחוץ, אתה חרדי, מה אתה עם האוכלוסיות האלו וזה וזה וזה? התשובה היא, ואנחנו חייבים לצעוק את זה הערב, שאין מילה חרדי, אין מילה חילוני, כולנו יהודים וזהו! כאשר אני מסתכל על הציבור הערב, האם אני רואה חילונים? לא. מה אני רואה? יהודים. אנחנו יהודים. האם אני רואה מסורתיים? לא. לא. מה אני רואה? יהודים. יהודים. האם יש דתיים? לא. יש מה? יהודים. ואפילו יש אנשים פה בקהל, כיפה שחורה, יכול להיות שהם מזדהים את עצמם כחרדים וזה בסדר, הם לא חרדים, מה הם? יהודים. כולנו יהודים וזהו, וזה המסר עכשיו. זה שבמשך השבוע ראינו ראש העיר נותן שליטה, פשוט שליטה על העיר לידיים של קיצונים, זה דבר שאני חושב יכול לאחד את כולנו, ואנחנו חייבים להתחיל עכשיו בשיתוף פעולה בין כל האוכלוסיות. יש פה קבוצות נוער, קבוצות סטודנטים, קבוצות מכל האוכלוסיות, והגיע הזמן עכשיו לעבוד ביחד. יש לנו עוד 2 על הבחירות, ואני רוצה להגיד לכם משהו על דמוגרפיקה, כי כולם חושבים שכבר צריכים להיות מיואשים, החרדים הם הרוב, הם שולטים וזהו. אני אומר לכם כמה דברים. קודם כל, בבחירות האחרונות, אם הציבור הכללי היה ביחד, היו בידינו 17,000 קולות. משה אבוטבול זכה לכיסא שלו במעט. אולי יכול להיות 12,000 קולות, אולי, אבל זהו, זהו. יש לנו בידיים שלנו האפשרות לניצחון, ואם אנחנו ביחד והולכים ביחד עכשיו, נגיע לזה. כמו שאני אמרתי לפני חודש, אתם שבניתם את העיר הזאת, בית שמש, בניתם עיר נפלא, ולצעירים הסבות והסבתות עבדו קשה לבנות עיר, עיר נפלא, ואנחנו לא ניתן להם לקחת את העיר שלכם מידכם, נקודה. ולראש העיר משה אבוטבול אני אומר, באמת מגיע לבוז. ברגע שראש עיר יכול להגיד אני לא יכול להבטיח הבטחה על ילדות קטנות, זהו, אין לו שליטה, אין לו שום זכות להיות מנהיג, אנחנו נפנה.
נפנה לממשלה, אין לנו סיכוי טוב לזה, נפנה להראות איך שאין בידיים שלו שום שליטה, אבל אני אומר לכם שבעוד שנתיים, החילונים כאילו, הדתיים כאילו, המסורתים כאילו, ואפילו חרדים מתונים, אני חייב להגיש שהחבר מועצת העיר חרדי, אלי פרידמן ממפלגת טוב, כן הגיע לצעדה על הרות בנות, הם כן יזהו עם המאבק. כולנו נאחד ביחד, ובעוד שנתיים אנחנו נראה בית שמש אחרת, בית שמש עיר של יהודים, זהו. אני גאה בעכשיו לקרוא לבחור, הוא יהיה מנהיג בעתיד, אתם תראו, רענן אמסלם מבית שמש הוותיקה, חבר טוב של כולנו.